אני יכולה לומר חד משמעית, יש הילה שלפני הלימודים ויש הילה של אחרי אונו. זה ממש שתי מנהלות שונות זו מזו. תמהיל האנשים שפגשתי בקריירה האקדמית אונו שינה לי בהרבה מובנים את המתודולוגיה הניהולית שלי בחיים. זה עיר זוויות חדשות ואנחנו קבוצה לתמיכה ולייעוץ עד היום. בשבילי זה ריאליטי אמיתי.